תמיד בחזית העשייה. שלום, כאן פאבל מרקין ולהלן מהדורת חדשות הצעירים. אנחנו רוצים לספר לכם על תלמידי בית הספר משה שרת בחולון שהכניסו לקופת הכיתה כמעט 20,000 שקלים. איך הם עשו את זה? נורא פשוט, הם יחזרו בקבוקים. בשנה האחרונה הם אספו יחד יותר מ-60,000 בקבוקי שתייה ושלחו אותם למחזור. ואתמול בטקס הוא ענק להם אות המחזור של תאגיד המחזור אלה. השר להגנת הסביבה אבי גבאי ומנכלית התאגיד נחמה רונן העניקו את המקום הראשון ואת הצ'ק המכובד לתלמידי משה שרת מחולון. למקום השני הגיע בית הספר נוף צורי מצור יגאל שמחזר כמעט 55,000 בקבוקים, ובמקום השלישי בית הספר יעקב חסידי מאשדוד עם קצת יותר מ-50,000 בקבוקים ממוחזרים. כל תלמידי ישראל יחד מחזרו בשנה האחרונה כמעט 4 מיליון בקבוקי שתייה. זה מדהים, והם הפכו את הכדור שלנו למקום יותר נקי ויותר נעים לחיות בו. ובירושלים נחשפה המצודה ששימשה את אנטיוכוס הרשע. אחרי שנים של חיפושים בעיר דוד גילו אנשי רשות העתיקות את שרדי המבצר שהקים המלך היווני אנטיוכוס הרביעי לפני יותר מ-2,000 שנה. הוא עשה את זה במטרה לשלוט על העיר ולפקח על הפעילות בבית המקדש. במקום נמצאו גם ראשי חיצים, אבני קלע, שהעידו שהתנהלו שם קרבות עם היוונים עד שהחשמונאים הגיעו והכניעו אותם. וזה מה שאנחנו חוגגים, וממש לכבוד חג החנוכה יפתח המקום לביקור של הקהל הרחב. הסרט מלחמת הכוכבים, הכוח מתעורר, צפוי להגיע לקולנוע בעוד כחודש. ההתרגשות ובעיקר יחסי הציבור בשיאה. הנה אנחנו רואים את נמל התעופה של סינגפור שנכבש במרכאות על ידי חיילי האימפריה וכוחות המורדים שהם דמויות מהסרט. מאות מעריצים שחלקם היו לבושים ממש כמו הדמויות באו לראות את מטוס הבוינג 787 שטס בעולם כחלק מפרסומת לקראת הסרט. עכשיו הוא עושה עצירה של יומיים בסינגפור. הצופים הנרגשים לא פספסו את ההזדמנות לסלפי עם כוחות הביטחון הגלקסיים וגם עם מאסטר יודה, החייזר הכי מפורסם בעולם ככל הנראה שחיכה להם בתא הטייס. ספורט עכשיו. מכבי תל אביב מצאה סוף סוף מאמן חדש לאחר שפיטרה את גיא גודס לפני כשבוע. המאמן החדש הוא הקרואטי ז'אן טבק שנחת השבוע בישראל. טבק היה שחקן גדול, אבל ממש גדול, 2.13 מטרים. בן מיטלמן, כתב הספורט שלנו, מספר שגם מבחינת יכולת המשחק הוא היה שחקן גדול. הוא זכה באליפות ב-NBA והיה אחד הכדורסלנים האירופיים הראשונים שעושים את זה. אך קריירת האימון שלו הייתה קצת פחות טובה. למרות זאת, במכבי מקווים שהוא האיש שהוציא את העגלה מהבוץ. בן team like Maccabi, Real Madrid, Barcelona, CSKA or Panathinaikos is calling you, to my knowledge, you don't say no. ועכשיו לתחזית מזג האוויר. נרטבתם היום בדרך לבית הספר? מחר יהיו קצת פחות עננים בשמיים, אבל עדיין יכול להיות שירד גשם קל. הטמפרטורות צפויות להיות נמוכות, ולקראת סוף השבוע יהיה יותר נעים וחמים. עד כאן מהדורת החדשות הצעירות שלנו. מיד אחרינו התוכנית 6 בש. שלום לכל הילדים שמאזינים לנו, מה שלומכם? אני מיכל גור בתוכנית 6 בש, כאן ב-106 FM רדיו קול אחר. התוכנית שמדברת על כל הדברים שהילדים הכי אוהבים, אז מה מחכה לנו היום? היום בתוכנית אנחנו נתמקד בחג שמתקרב אלינו ממש ממש אותו, חג החנוכה. חן כתבתנו תספר לנו על הצגות החנוכה שאותו מוצגות, איזה הצגות יש השנה ולאיזה פסטיגל או הצגה הכי שווה ללכת. הוא נפתח בכל שבוע את הפינה שלנו, ילדים חושבים יהיו איתנו באולפן, שתי מאזינות ונעשה חידון שיזכה אותם בפרסים. היום אנחנו נעשה חידון קצר על חג החנוכה, מי שידע את השאלות, את התשובות לשאלות, יזכה בזוג כרטיסים לפסטיגל.
אז כמו כל שבוע, בילדים חושבים, נראה כמה אתם מקשיבים בכיתה ונעשה חידון קצר על חג החנוכה. מי שיזכה במרבית הנקודות, יזכה בכרטיסים לפסטיגל, מוכנים? נמצאות איתנו כאן באולפן, שתי מאזינות קבועות שלנו, נמצאת איתנו נועה כהן וחן טוב. נועה וחן, אתן בנות שש, נכון? כן. מה שלומכן? בסדר. איזה כיתה אתן? א' 3. ואיך בכיתה א'? מבית ספר צופים. בית ספר צופים, איפה הוא נמצא? ברעננה. יפה. אז אנחנו נשאל אתכם שלוש שאלות, והראשונה שתדע את התשובות היא תזכה בנקודות. בוא נתחיל. איזה אותיות כתובות על הסביבון? אתם לא אמורות להתייעץ ביחד, הכוונה שתתחרו אחת בשנייה. אז גימל. יש ארבע אותיות. נון. שין. זין. לא. איזה פתגם מאוד מוכר אנחנו אומרים בחג החנוכה? סביבון סוף סוף סוף. על נצפח כזה שמן? סוף סוף סוף. סופגניה לי יש. אוקיי, מה עוד? כל אחד הוא אור נחמד. מה היה בחנוכה עם נס פך כד השמן? לכמה זמן הוא הספיק? תשעה ימים. לא. תשע. שבע. אוקיי, לא, לא משנה. אבל האותיות, נס גדול היה פה. היה פה. מה האותיות? כן. נון. אין. פי. סמך. ואי. נון, גימל, היי, פי. כל הכבוד על הניסיון, אבל אף אחד לא צדקה. ואנחנו עוברים לשאלה השנייה. איפה זה משודר? ב-106 FM, רדיו קול אחר, www.radiotv.co.il. מי רואה את זה? אז שאלה השנייה, מי היו המכבים? אלה שאהבו את מכבי. לא. לא. כן. בהקשר של חנוכה. מה זה מכבי? הם אהבו את מכבי בחנוכה. זה השיר של עופר לוי, אני ואת, אז יש שם מכבי. טוב, ניסיון יפה, אבל התשובה אינה נכונה. המכבים היו משפחת החשמונאים שהתגוררה בעיר מודיעין, סתם, במודיעין. הייתה זו שהניפה את נס המרד נגד המתייוונים, כינו אותם מכבים. יש לנו חבר במודיעין. באמת, מי זה? כן, רונן קוראים לו. רונן, והוא חבר של מי? אבל הוא לא מכבי. הוא חבר של כולם בכיתה. כולן רוצות אותו? לא, זה חבר, הוא אומר. אוקיי, ולשאלה האחרונה, חג החנוכה נמשך 8 ימים, מדוע מדליקים 9 נרות? בשביל לשנה הבאה. איך קוראים לך לנר שנמצא באמצע של החנוכיה? שמש. שמש. נכון. כן, זה שמש ושבע כוכבים. כן. שמש. זה כמו המערכת של כדור הארץ, זה 7 כוכבים ושמש. אז זה ככה חנוכיה, זה ככה בדיוק. אבא שלי רוצה לי להדליק כל הזמן את השמש. יפה מאוד, זה השמש, ולכן יש 9 נרות, יש 8 נרות. היא לא יודעת! אז המנצח שלנו זה אף אחד. נועה! די! תתבקרו ביניכן אחר כך. אני רוצה! אתן שתיכן זוכות זוכות בקורס. בזו כרטיסים לפסטיגל. איזה כיף, תהנו, שיהיה לכם פננה לזמן. איפה סופגניה? טוב, תודה רבה שהייתם איתנו, נועה וחן. תודה למאזינים שהייתם איתנו. נשמע עכשיו את השיר השיימינג מהפסטיגל, שהוא כמובן אחד המופעים המרכזיים שיש בחנוכה. ואחריו חן, הכתבת שלנו, תספר על המופעים הכי שווים בחג. Enjoy!